כל אחד מאיתנו בעזרת השם יתפלל גם לשם. זה לא מספיק רק לעשות, להתפלל. שבאמת יהיה סייעתא דשמיא, שהשם ייתן בליבם של כל האחים שלנו, שיבינו את גודל השעה, ובאמת יצביעו למען השם, למען התורה, שיהיה מחר בלילה קידוש השם גדול. כל המפלגות הערביות לא יעברו. אתם יודעים איזה כנסת בלי ערבים? אתם קולטים? יש סיכוי גדול שזה יקרה. השם סכסך ביניהם והם יתפרדו. והם יתפרדו לארבעה ראשים. יאללה, שלא יעברו, מרץ לא יעברו. ליברמן אינשאללה יהיה נס גם לא יעבור. תבחשמו לעד, יאללה, משיח ישר בדרך. גמרנו. אם יש כאן כאלה שמכירים אנשים שלא רוצים להצביע, שיגידו לי את השמות שלהם ואת הטלפונים, אני אדבר איתם. אני מחר, תדעו לכם, ביום של הבחירות, אני... טלפונים, מתקשר לזה, מתקשר לזה, מתקשר לזה. כל חודו של קול יכול להשפיע למנדט שלם. תדעו לכם, יכול לשנות מקצה לקצה. אנשים לא מבינים את גודל האחריות. תראו מה זה, אנשים באים מארצות הברית, שנים אלה 700 דולר. תראו איזה טלטול של דרך. ארצות הברית, כמה זה? 12 שעות נסיעה? מטורף! שומעים מה שזה? זה מטורף. אדם גר פה ולא עושה את זה. זה פשוט מזעזע. אני אומר, כל אחד צריך להגיש את גודל האחריות ולדעת. אם אתה מכיר מישהו שלא רוצה להצביע או זה, תשאר לנו את הטלפון. אנחנו בעזרת השם נשתדל לשכנע אותו, והשם יהיה איתנו.